היי, מה קורה? אני חברה שלי, אני אחות של חברה של טליה, והיא גם חברה שלי. פשוט אני נתנה לי לעשות סרטון עכשיו של 2025. אני צריכה לראות מה הולך להיות לי ב-2025 עכשיו. עכשיו 2025, בוא נראה מה יהיה לי בהמשך של המחצית של 2025. וכאילו, זהו, יאללה, אני מחפשת פילטר ויחזור אליכם. אוקיי, יאללה. חץ בקשת. קיבלתי מה במבחן. אוי, אני עקי. אני אחשוב הרבה. סליחה על מה שעשית. אני לא רוצה. אוקיי, פילטר שני. אוי, אני אפרד מחבר שלי. אני אהיה בבית כלא. יש לך חבר. אני לא הבנתי מה זה. מה זה הבית הזה? אני אפרד מחבר השני שלי. אוקיי, פילטר שלישי. אוקיי, פילטר שלישי של זה. אני אהיה חולה. הולך להיות לי אף של פינוקיו, ואני הולכת לקבל גור כלב, כי יש לי כלב, אבל הוא כאילו של סבתא שלי, אז שגרה איתנו, אז כאילו. אז הולך להיות לי כלב, גור קטן. אוקיי, זה הולך להיות שמח הכלב. זה לא יודעת אם זה כזה, אני אמורה לשמח ולהתגאות בזה, זה בכלל. אני הייתי חולה לפני שבוע, אז לא כדאי שזה יחזור עליי, כי אני עכשיו אתעצבן באמת. פילטר רביעי. אני לא הבנתי מה הראשון. אני הולכת לפגוש חייזר, הולך להיות לי VR. אני הולכת להיות בהופעה או משהו. אני הולכת להיות בהופעה והולכת לקבל VR, זה שמח, ולפגוש חייזר זה קצת... מה חייזר? קצת מוזר. הנה, לפגוש חייזר. הנה טליה, המנהלת הערוץ שנתנה... לא הייתי אומרת מנהלת באמת. אני פשוט עושה את הערוץ. כן, עושה את העבודה שלי. הולכת להיות בהופעה, ולא הבנתי מה זה. הולך להיות גם אביב, גם חורף. לא הבנתי את זה. תגידו לי בתגובות מה זה. וזה הזכיר לי מי שהיה בפסטיגל שרשום בתגובות. אני הייתי וקיבלתי מארז. אני כאילו גם הייתי וקיבלתי מארז של המנורת לילה, מחברת זה. פילטר רביעי אם אני אמצא בכלל. אוקיי, בוא נראה מה הולך להיות לי ביום. זה ינואר, פברואר, מרץ. בינואר אני הולכת לרדת בסכומים כסף. כן, לא, בכסף. בכסף, פה אני הולכת לרדת במשקל. בפברואר אני הולכת לרדת במשקל. בינואר, במרץ אני הולכת לקבל מתנה. או טלפון חדש. באפריל אני לא יודעת מה זה. במאי אני הולכת להיות בכלא. בינואר.